זו שוקית, היוטיוברית הרשמית של קיבוץ יוטבתא. בגלל שהיא לא מבינה כלום ביוטיוב, החליטו לשלוח אליה מומחים בתחום. פיודיפיי לא הזמין, אז היא קיבלה אותנו. מה נשמע חברים? אני שוקית, ורציתי לדבר איתכם היום על קיבוץ יוטבתא ומשקאות החלב הנהדרים שלנו. מה שחשוב ממש לזכור... לא, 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 לא! זה כל כך כואב! איזה מין משפט פתיחה זה שוקית! מה היה רע בזה? מה היה רע בזה? אור, אור, שמעת אותה? שאני שמעתי. קחי את הצח בידיים, שוקית! או, למה סדרת לי? מה, אני אתן סתירה לילדה בת 11? אני בת 18. שוקית. שוקית. שוקית, משפט פתיחה ביוטיוב זה אחד הדברים הכי חשובים שאת צריכה, אם לא הכי חשובים שאת צריכה. לא הכי חשובים שאת צריכה. קחי למשל את גיא טיווי, יש לו את ה-מה קורה שרולו, את הממש גאוני שלו. ושחר סויקיס עם ה-מה קורה הפרסקסים, שזה ממש מצחיק. אתם ממש נשמעים צינים. מה יש לך? מה נשמע חברים? אני שוקית. אוקיי, זה אומנם החיקוי ממש מדויק שלי. באמת החיקוי. זה החיקוי מעולה. ממש טוב. אבל אני לא מבינה מה אתם רוצים. חשבתי שביצירה הדבר הכי חשוב זה התוכן, ולא סתם לחזור על משפט פעם אחר פעם. תוכן! תוכן ביוטיוב! לא, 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 לא. תגידי, את חייזר? את הגעת אתמול במסוק? מה את מדברת? אם את רוצה להיות הדבר הכי מצליח ביוטיוב, אם לא הכי מצליח, מה שאת צריכה זה משפט פתיחה ממש ממש טוב. ואיך אני עושה את זה? ובכן, בדיוק בשביל זה אנחנו פה! אך, זה נראה יותר מגניב בסרטים. מה העניינים, חיים יבין? מה? לא. היי! זהו? מה קורה, הם מכוערים? לא! מה דעתכם על... טומצומקת, קטקטוסקת, קטומצומקת, קטקטוסקת, מה העניינים, חיים יבין? הצעת את זה כבר. נו, זה פינג! זה נופינג! יודעים מה? בואו נעצור שנייה, בואו ננשום קצת אוויר הרים, ננוח רגע ואולי נחשוב על משהו טוב יותר אחר כך. אוח, עזוב, זה חסר תקווה, אנחנו בחיים לא נוכל למצוא משהו גאוני, חסר תקדים ומדהים כמו מה קורה שרולות. אוקיי, אתה עושה את זה בכוונה, כן? מה קורה, אור פז האלוף? ספציפי מדי. היי, מה נשמע, שרוליק? אוי, חשבתי שאתה חבר שלי, שרוליק. סליחה. היי, מה קורה, שרוליק? אני שוקית ורציתי לדבר איתכם היום על קיבוץ יוטבתא ומשקאות החלב הנהדרים שלנו. מה קורה, שרוליק? משפט גאוני. האמת שזה ממש רע. וזה רע מאוד, כן.